ג'קוזי נהדר, סבא פט. הלוואי והוא היה מחומם. עכשיו זה חם, אבל יותר מדי לך. אהו, טעם של קמטים. פטריק, אתה הופך לגבר גדול! מי ילד גדול שלי? אני ילד גדול! הקפה המגעיל והמוזר הזה גרם לי להרגיש גבוה בטירוף! אין חדש תחת השמש! אתם צופים במופע של פטריק! בפעם האחרונה שעזבנו את הספוג שלי, הוא היה... רגע, איפה הספוג הגיבור שלי? הנה אתה! פטריק, אתה ממש עצום! קול! וואו! זה הספוג הגיבור המדבר החדש! הוא חייך ברוגע ואמר, מכת ספוג! סאר, אני אדום הזקן! מכת ספוג! שלום לך, גברת תפוז! מכת ספוג! תפוח ביום וה... יש פה משהו שחוזר על עצמו. הבננה הזו עצומה! מכת ספוג! אוי, זה יום יפהפה למסעד יפהפה, אמיץ'? ואז הספוג הגיבור מחץ את הבננה עם השיניים! משיכת ספוג! נראה טוב, עכשיו תורי! היי, אולי אני אשפץ פה קצת. המופע של פטריק.